ברכבת התחילה לנסוע, הראל נותן דקה בהסברים. הראל, בבקשה, הסברים. הרכבת התחילה לנסוע. הראל, אנחנו מקשיבים, לאן אנחנו הולכים? הרכבת התחילה לנסוע, אנחנו הולכים לתוך היער. כפי שתראו, יש הרבה בתים בצד, ויש פה יער, ולבוא נמשיך אותי. מה אנחנו מצפים לראות בתוך היער? ספר לנו על היער הזה. אנחנו מצפים לראות הר גדול ובתוכו פסל שלישי. מה אתה יכול להגיד על היער שאנחנו הולכים בתוך היער? יש פה הרבה חיות, אולי נראה בו חיה ממש יפה. גם זה היער הכי גדול בעולם שנמצא בתוך שטח אורבני, בתוך שטח עירוני. כן. ונראה לי שנגמלה הדקה. לא, לא, 52 שניות. וניפגש, זהו, אני באה. סכם לי לדקה. יש לך סיכום? סכם לדקה. סכם את הדקה. וזהו, בקיצור. זהו בקיצור. זה הסיכום. מי שלא מבין, אנחנו יושבים ראשונים ברכבת. We start looking that we have one tree where the leaves are white. This is what they love to ski.